בוא לפה! בוא לפה! בוא לפה! שכב. דביר. ממש עכשיו מתבצע לעברנו גם ירי של צלפים, בדיוק ברגע שהחקלאים מנסים למשוך את הטרקטור שנתקע. אותו טרקטור שלעברו בוצע ירי מוקדם יותר, וממנו גם מן הירי הזה נפגע המתנדב מקיבוץ עין השלושה. ליד האוזן שלי. ליד האוזן שלי. אוי, צלפים! וואי, פצמר. פצמר עלינו, אחי. ירה, ירה. יצא עכשיו יציאה של פצמר. בוא למטה, בוא. בוא. אוי, פצמר. הכל בסדר, הכל בסדר. לא, אין צבא, יש קרוב לגבול. זה כבר היה קסם. עכשיו היה קסם. מועין, רד פנימה! יעקב, רד פנימה! רדו למטה! רד למטה, פבלו! וואי, הם יודעים איפה אנחנו. יואו! זה פגע בעץ פה פה מעליי! ראית? בעץ מעליי! וואי! בוא נראה, זה עלה מעליי! זה קרוב, רק שהם לא הגיעו. יואו! עוד מעט לפה מרגמה. תק, למה לא מרימים זה? למה לא מרימים מזל"ט? חיים, אנחנו פה יורים עלינו, אנחנו פה באמצע, הצבא הבטיח! איפה אתם? איפה אתם, חיים? חיים! בסדר. חיים, הנה על העולם יורים עלינו פה מכל הכיוונים אחרי שהבטיחו שאין צבא ויש הכל, איפה אתם? איפה הם? יורים עלינו, חיים! חיים, יורים עלינו! חיים, יורים על העצים, אנחנו פה פוגעים בנו כמעט! נו, בואו, שלחו את הצבא לפה! זה המדינה! אין לנו לאן לברוח עכשיו, אתה לא יכול לברוח לאף מקום, לאן תברח? אתה לא יכול לזוז מפה! אנחנו שוכבים, אבל יורים עלינו! כדורים פוגעים פה בעצים מעלינו. כן, הם יודעים שאנחנו פה, מטר מעלינו פוגעים כדורים בעצים פה, בתוך הוואדי. אז אנחנו שוכבים בוואדי. יואו! הנה, זה היה איפה מרגמה הפצמר? פה ליד. הלו. טוב, הם מחפשים